רבותיי, צריכים לדעת, האדם חושב שהוא ייתן מזמנו ללימוד תורה, הוא יפסיד זמן, הוא רק ירוויח זמן. רבותיי, גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה. אדם שלומד תורה, התורה מאריכה את ימיו. אתה נותן מעצמך זמן לתפילה, אתה אומר אני אפסיד. אתה נותן מעצמך זמן לתפילה ואולי עכשיו יש לי איזה עסק, כלום! שם את הכל בצד. אתה הולך להתפלל שחרית, בן אדם. תדע לך, אתה מתחיל את היום נכון. אתה מתחיל את היום עם תפילה, הגמרא אומרת צדק לפניו. הגמרא מסרת ברכות על הפסוק, צדק לפניו יהלך ויישם לדרך פעמיו. אומרת הגמרא, תדע לך, צדק לפניו יהלך. לפני שאתה עושה את כל הפעולות שלך, צדק, קודם כל תפילה. ואחר כך ויישם לדרך פעמיו. ואומרת הגמרא, תדע לך, כל מי שמתפלל בבוקר ואחרי זה יוצא לעסקיו, אז הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד, כתוב שמה, ועל כל דרכיך נוגה אור. אני אעשה לך אור בכל הדרכים שלך, אתה תצליח. אסור, מרן שולחן ערוך סימן פיוטט כותב שאסור לאדם ללמוד ללכת לעסקיו קודם שיתפלל. אסור לעשות שום עסק, שום התעסקות, תפילה. את היום פותחים עם תפילה. שאתה מראה לקדוש ברוך הוא שאני לא יכול לעשות כלום לפני שאני פונה אליך. מה הקדוש ברוך הוא מבין? הוא לא יכול בלעדיי, אני אעזור לו. אתה קם בבוקר ואתה אומר חלילה, חלילה, כאילו אתה אומר. ויאמרו לאל סור ממנו. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אתה לא צריך אותי, תסתדר לבד.